בתור מוזיקאי, אני מתחיל בתור בן של זמר רחוב, שנהיה זמר ברים, שחזר בתשובה ונהיה גר, וניגן המון שנים עם להקה מאוד ידועה בשם רבי לשבע, ואחר כך פתח להקה משלו בשם הרפו והנשמות, והצליח ונפל. נפל בעיקר כי נגמר הכוח. כל פעם להשיג הופעות ולרוץ אחרי ההפקה וצ'קים ומס הכנסה ומע"מ וכל מה שקשור עם לנהל עסק של מוזיקה. אז זה הסיפור בקצרה, עלייה וירידה. אינני איש מלומד ולא תלמיד חכם, ולפעמים קשה לי להיות בן אדם. בשלב הראשוני רציתי באמת להצטרף ולהיות חלק מהלהקה הבסיסית ולשחק לכל אורכה ובאמת להיות הקלידן של הסדרה. ומתוך כוונה באמת לקחת נגנים אמיתיים, כמו שלקחנו את המתופף וכמו שכמובן לקחנו את הרפו, ובאמת לעשות מוזיקה לייב. ואז בחרתי, חשבתי על כל מיני שחקנים מתאימים עד שהגעתי להרפו, שכבר עבדתי איתו בעבר באוצר מסיני. ואז שמעתי חומרים שלו וערך לי, אני חושב, דקה עד שהתאהבתי בחומרים. נישא השם פניו אליך וישם לך שלום. עם הרפו יהודה יצר קשר בפעם הראשונה לסרט האוצר מסיני, ושם הרפו נתן כמה קטעים מוזיקליים שלו שאנחנו מאוד אהבנו. הצילומים של האוצר מסיני היו מאוד מאוד אינטימיים. ירדנו למדבר לשבוע והיינו ביחד ככה בחום של 40 מעלות, מצלמים שם על הפיסטינים, והיה מאוד מיוחד, מאוד אינטימי. והרפו נתן לנו קצת מהתוכן שלו, המוזיקלי שלו. ומאוד נהננו לשמוע את מה שהיה לו. בביאת המשיח, ארץ ישראל של אהבה. בהתחלה ששיחקתי, התחלתי לשחק בסרט חרדי, אני לא כל כך מקורב למוזיקה החרדית. בסדר, אוקיי, אמרתי, אנחנו נסתדר עם זה. וכששיחקתי איתו באוצר מסיני וראיתי אותו מנגן, אז המוזיקה שלו הזכירה לי מוזיקה, יש בזה, זה מאוד יהודית, וגם יש בזה משהו של הקאנטרי אמריקאי, ותוססת, חיה. אמרתי, מה, זה מאוד יפה. ואני זוכר שישבנו שם, הייתה מדורה, עשינו מדורה במדבר, היה ממש קר שצילמנו, והמדורה הזאת הצילה אותנו, והוא התחיל לנגן. ואני כולי הייתי מרוכז בנגינה שלו. שכחתי שבעצם מצלמים. ושזה קורה, זה ממש נפלא, ורואים את זה בסרט. רואים את זה בסרט שאתה בכלל, אוקיי, אחרי שהוא גומר, אני אומר לו. ואז שיחקתי ערבי, כן? אז אני אומר לו, וואלה, יפה יהודי. יפה מאוד יהודי. וואלה, יפה. זה כאילו היה הזרע שאחר כך הצמיח את הרעיון של לעשות את המוזיקה שלו, להלביש עליו איזשהו, על כל המוזיקה שלו, להלביש סיפור. מים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה, ונהרות לא ישטפו. לעבוד עם הרפו על הסט היה חוויה בלתי נשכחת, שלא כמו שאר השחקנים שהם הרבה יותר מקצועיים ממנו ומגיעים מעולם המשחק ועולם הטלוויזיה והקולנוע. הרפו מגיע מעולם המוזיקה, והמאבקים שלו בעולם המוזיקה הם אמיתיים, זה מה שבאמת מה שקורה לו בחיים. וראו איך שהוא נכנס לדמות וכמה שזה כואב לו והכל, כמה שהוא נלחם בשביל זה, וזה מה שגדיל, חוץ מהמוזיקה שלו שהיא נהדרת, והיה, אנחנו ניגענו גם שלא במהלך הצילומים, הוא גם ניגן לנו, ובמהלך ההפסקת צהריים אנחנו היינו אוכלים, והוא היה מסיים לאכול והיה לוקח את הגיטרה ומנגן.
יעשה שלום עלינו. כשיהודה זימן אותי לבוא ולצלם את הסרט שהרפו משחק בו, אני אמרתי לו, אתה יודע, יש לי דיסק שלו מלפני, שקניתי לפני. אז אני הכרתי את הרפו מלפני ומאוד אהבתי את המוזיקה שלו, אז בשבילי לבוא ולצלם את הרפו היה בהחלט חוויה, כי פשוט כל הזמן זה היה, כאילו יש לידך דיסק מהלך, כל הזמן שמעתי את המוזיקה שלו. אחד הדברים שקרו לי בהפקה זה שהרפו צרב לי את שני הדיסקים שלו, שזה סיפור מעניין בפני עצמו, זה הסיפור של הסדרה בעצם. מדובר כאן על מוזיקאי גדול, שהוא בעצמו אין לו אפילו עותק מהדיסקים שלו. זאת אומרת, הסיפור של הסדרה הוא כל כך קרוב למציאות, של מוזיקאים ששבויים בידי מפיקים, של מוזיקאים שיש להם מוזיקה גדולה והם לא מספיק מצליחים לשווק את עצמם. אני זוכר שלב מסוים בהפקה שפשוט הרפו צרב את הדיסקים שלו באותו אולפן שצילמנו, וחבר'ה פשוט חטפו את זה כמו לחמניות, אין להשיג את הדיסקים האלה, גם אם אתה רוצה, אין. להרפו עצמו אין עותקים, זה הסיפור של הסדרה בעצם. כאן בניתי את ביתי, כאן אשב על אדמתי. הרפו הוא דמות מקסימה, צבעונית ונוגעת ללב שזכיתי להכיר בעבודה פה. אני, קודם כל אני מאחל לו שתהיה לו הצלחה גדולה, כי הוא ראוי והקהל בעיקר ראוי לקבל אותו ואת הקסם שהוא מעביר דרך המוזיקה שלו ודרך הראש האוניברסלי שלו ודרך האמת שלו. אז כל קהל ראוי לשמוע את הרפו, חילוני ודתי. הוא מעביר שמחה, הוא נוגע בסיבי עצב מאוד עמוקים אצל ברגש של הבן אדם. זה עיניי אלה הרים, מאין מאין יבוא עזרי. ברגע הראשון שראיתי את הרפו, שזה השם שלו מבחינתי, אני חושב שגם ככה באמת קוראים לו, אני לא סגור על זה, עם האקדח, מגיע מהתנחלות, בטרמפים, סתם אני צוחק, ואמרתי, בוא, מה, מי זה הבן אדם הקשוח הזה? מה מסתתר שם מאחורי הזקן והאקדח הזה? ואז במשך הצילומים גיליתי נפש של אומן, נפש רגישה, יצירתית, פשוט הופתעתי ונהניתי מהשירים שלו, מהמוזיקה שלו, וגם מהבן אדם, וגם יכולות המשחק שלו. דוד הוא הבן שלך, הוא תמיד יהיה הבן שלך, קובי. כדאי שתזכור את זה. ואני חושב שאני לא מבין איך הבן אדם הזה לא, פשוט לא כובש את הבמות עם היכולות המוזיקליות שלו. יהודה גרובייס מזמין אותי לשחק בסרט, והוא אמר לי, זה סרט של מוזיקה, ואני על מוזיקה זה, אני יושן, חי, נושם מוזיקה, משתדל. ואמרתי, אוקיי, איזה סוג מוזיקה? אז הוא אומר לי, לא יודע, בוא תשמע, אני לא יכול לספר לך על זה בטלפון. אני מגיע לשמוע את המוזיקה, ואני בטוח שגם אתם הצופים וגם כל החברים ששיחקו איתנו על הסט, הדקה, השלוש שניות הראשונות, מתחיל לשמוע גיטרות כאלה, ואתה אומר, זה לא סגנון שלי, לא יודע מה זה הולך להיות, איזה משהו מטורף. ופתאום אתה מוצא את עצמך אחרי שבע דקות של שיר, או חמש דקות של שיר, ומוגנת למוזיקה. אפילו אם לא רציתי לשחק בסרט, המוזיקה שאהבה אותי. עמד שם בחורצ'יק הרפו, שהוא נראה אולי קצת מבוגר ביחסית לכל צוות הנגנים שם. המתופף גם מאוד מבוגר, משה רוזנבאום. אבל הרפו הוא יחסית לשאר הנגנים, הוא נראה מאוד מבוגר, אבל הנשמה שלו, ילד בגיל 12. הוא תופס גיטרה ומפוחית ביד, עושה שני דברים שמלאך לא מסוגל לעשות. הרפו כעניין הוא טיפוס מאוד מאוד צבעוני, כמו המוזיקה שלו. ואני חושב שהדמות שאתם רואים בסרט, כמה שנראית לכם צבעונית, היא אפילו קצת הפרפרה ליד הדמות האמיתית שלו ושל מה שהוא מייצג. אבל בכל אופן, אני חושב שבסרט, עד כמה שאני הצלחתי לראות, הסגנון מוזיקה הזה
בא לידי ביטוי ומקבל את הכבוד שלו, של מה שמייצגים הוא ורבע לשבע ולהקת התפוצות ושלמה קרליבך, זוכה פה, העסק הזה זוכה פה לאיזה עדנה וכבוד. האיש והמוזיקה, איך שזה יוצא ביחד, זה הדליק את כולנו באולפן, בזה, הוא באמת יודע, אומרים שדברים יוצאים מהלב, נכנסים על הלב, אז המוזיקה של הרפו נכנסת טרח ישר לכל הנימים של הגוף, היה כיף לעבוד איתו, כיף לשמוע אותו, הוא באמת טלנט. בסופו של דבר, מכיוון שמבינים שהפרנסה באה מהקדוש ברוך הוא, ואם הוא נותן מתנות צריך להשתמש בהם, אז יש איזשהו ניסיון גם מצידי להיכנס חזרה למוזיקה, אולי לכתוב חומרים חדשים, להציג אותם באופן אחר, להתחבר מחדש עם מוזיקאים שעבדתי איתם בעבר. הניסיון היומיומי של אומן, לנסות להיות אומן וגם להתפרנס מזה.